שדיח דיבית קרף ולידן ירבני הקודש ועל ידי סיבות נפלאות ופלאות גדולות וגם כן אני עכשיו על עניין הפתק שמצאתי בשנת תרפי בית שבע ועשרים לחודש תמוז. נו, אני יכול להמשיך? כן. למעלה, יותר מ-20 שנה זכיתי להתקרב לרבי הקדוש רבי נחמן על ידי הצדיק הקדוש רבי ישראל קרדונה מתוך מסירת נפש כי מסירת נפש בשפיכות דמים ובזיונות ויצרות הרבה כי לפני בזמן ההוא דבר ידוע שהיה התנגדות מחלוקת גודל על ברסלב ואני הייתי אני נולדתי בטבריה ואני נכשלתי מאוד
לא עשיתי את העלים ביום של מוסר בצלמס. וזה, ועל ידי זה, נפלתי לעצבות ודיכאון נפש כזה שהוא נראה שאני יצאתי מהדעת. פחד להסתכל בפניים לגודל הצער והעצבות שהיה לי מזה שאכלתי בבוקר ביום התענית הזה. זה היה יום חמישי, יום שישי, יום שבת, יום ראשון, ביום ראשון, יום שני ישיבה, אני הלכתי לישיבה, עבור ניגוד על העיקרון, נפש ועצות, הייתי נער בעיני כולם למשוגע, שיועצה מבעת, וכולם היו מתנגדים, ויתלו את עצי, ואמרו, כך הוא הסוף של חסידי ברסלב, סוף כל סוף הם יועצים מהדעת, ונעצים משוגע. ואני רואה ניצא גדול מזה, שאני גורם שהתחלם שם רבי נרקודיש על ידי, אז התפללתי ובכיתי לפי השם מזבוח שירחם אולי וירחם אותי מהעצמות מהריקרון נפש. אחרי התפילה נכנס למחשבתי להיכנס לחדר, והיה מחשבה חזקה כמו מי שהוא עומד בתוך המוח, בתוך הלב, ואומר לי תיכנס לחדר שלך, ושם בחדר שלי עולה לי ארון עם ספרים סגור, ותמצא לך אהרון מהספרים ותמצא ספר ושמה איזה ספר שהוא ותפתח אותו גם כן בכל בית המקום שהוא יצח ושמה תמצא רפואה לנפשך. עשיתי כבר, נכנסתי בחדר ויצאתי ספר ופתחתי אותו ומצאתי, וראיתי שמה, איפה שפתחתי, היה שמה נייר דק, חתיכת נייר דק. אז אני רשמתי בערך לנייר, אני חשבתי שזה, אני אמצא בצורך דיבר, בצורך ההלכה, במקום שאני אצלך את הספר, יהיה שום תורה, כאילו, דיבר, תורה, כאילו, שיהיה לי רפואה, שאצלך לצאת מהחושך, מהעצמות, מהדיכאון. למדתי את ההלכה, איפה שפתחתי את הספר, ובוודאי דברי רבינו עם חיים מאוד את הנפש, החייתי עצמי, אבל תקף כשאמרתי חזרה המחלה כמו אישה היה. אז ראיתי שאני לא... שאין לי רפואה. רציתי לזמור את הספר ולהחזירו. תרם שסגרתי את הספר, הבחנתי, ראיתי שיש על חתיכת נייר כתוב שורות. אז התחלתי לקרוא וראיתי שזה מכתב מרבני הקודש. רפואה בשלמות, כי נכנס לי שמחה כזה שאין מזה אין שמחה כזו. התחלתי לנגן ברקת במלבדי, בחיים שלי, מול השמחה. נרקד לסיום.
הישיבה שמעו שאני מרקד לבעלי ומנגן בשמחה כזו, אז הם אמרו, עכשיו אנחנו יודעים שהוא כבר יוצא מן הדעת ומשוגע לגמרי. אז באו לחדר שלי והציעו אותי לחצר בחוץ מן החדר ויעשו איגון וכולם נגנו ואני מרקד באמצע כמה שעות, הם התייאגו והלכו לישון ואני נשארתי לבדי והרקדתי כמעט כל הלילה. זה הסיפור של הפתק שמצאתי אותו בדרך מאז ופלא. תספר לנו מה כתוב בפתק. מה שכתוב בפתק? זה עכשיו אני רוצה לקרוא מה שכתוב בפתק הפלא הזה. וזהו. מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היקר, להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך. ועליך אמרתי מנפיירו ותצליין בלמישיר ותכימן. בעברית האש שלי תוקד עד מיד המשיח. חזק ואמץ בעבודתך. נחמן מאומן. כתוב לה שהם פשוט קבעו משולה שמרדה עם נקודות. נחמן מאומן. אם זה אגב לך עשור והוא מדי לגליש מקו מקו פייצאביק יותקי, זה השם של המלוך של קייב שופר. אם החילו כעבודה תגינאו וסימן יות זיין בתנו יום שאינך מתענה. זהו ענהו מה שכתוב בפתק. מזה יש בו קנאות ומאזין לסודות גדולות לטובת כל העולם, לתיקון כל העולם, כי רבני הקודש רבי נחמן הוא סוד בפני כל העולם והוא שורש כל התורה וכל נפשות ישראל, והוא בא לעולם להתקן כל העולם בשלמות. ועכשיו על ידי הפתק הזה הוא מגל לנו התגלות חדש. זה החתימה, נחמן מאומן. זהו מגלה כאן שכתוב בזוהר בספרי רבינו רב נחמן שיש שיר של חסד, של חסד שיתגלה לעתיד על ידי משיח צדקנו, שיתגלה לעתיד. ופה הוא מגלה שהוא בעצמו הוא השיר הזה, פשוט כפול משולש מרובה. וגם כן עוד, במה שיש עוד הזה, אי אפשר לדבר בפרט, זה עניינים מסתרים מאוד. זה הפתק, הוא עתיד להזין כל עולם מעולם לטוב, ויהיה תיקון כל העולם, ויהיה שלום בעולם, וכולם יהיו את השם, וכולם
לנו נזכר לעזור לשם ידבור ולתורה, ויהיה שלום בעולם.